הכנה לשינה. בעל הסולם, שמעתי למדלת. יתרון ארץ בכל הוא. מה האדם צריך לעשות בכדי שיגיע לידי אהבת השם? על זה ניתן לנו סגולה לעסוק בתורה ומצוות, שהמאור שבא מחזירו למוטב, שיש שם מאור הנותן לאדם להרגיש את חומר המצב של פירוד, ולאט לאט כשהאדם מכוון להשיג מאור התורה, מתרקם אצל האדם שיעור של שנאה לפירוד, היינו שמתחיל להרגיש את הסיבה שגורם לו ולנשמתו את הפירוד וההתרחקות מהשם.